אלו החלקים של החולצה, אני מקווה שרואים אותם, כי זה לבן על לבן. זה השתי חלקים של הקדמי, שם יש לנו את השרוול, זה הגב, ופה יש לנו את המנג'טים ואת הצווארון. בואו נתחיל מהחלק הקל. זה הקדמי, זה העיבוד. זה העיבוד. שמתי לו כבר סיכות. אני תופרת את העיבוד בקדמי מהצוואר למעלה עד למטה, בלי הסיבוב צבא. כי בסיבוב צבא אני הולכת להכניס ביחד עם העיבוד את הצווארון. לעיבוד אני מחברת גם את העיבוד אחורי. לא שמתי לו פליזולין, אין צורך. כעיקרון הדברים שאנחנו כבר מכירים, אני לא אראה במכונת תפירה, אבל שוב, אני תופרת את העיבוד עד כאן, מחברת את העיבוד האחורי לקדמי, ואחר כך אני אראה לכם את החיבור של הכתפיים ושל השרוול, אבל לפני זה אני אראה לכם בצורה יותר מדויקת את התפר לגבי המנג'ט למטה, מנג'ט חפתים בעברית, ונראה את המשך. כרגע, כמו שאמרתי, הולכת לתפור את העיבוד פה במרכז הקדמי, ואת החיבור של העיבוד קדמי עם העיבוד האחורי. אוקיי, תפרתי, כמו שאמרתי, שרתי את זה ככה באוויר. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת את הגב, שמה את היפה על יפה, וכעיקרון תופרת רק את הכתפיים. אוקיי, אני אתפור את זה באוברלוק, 4 חוטים, זה מספיק. אבל אחרי שתפרתי את זה, אני כבר רוצה לתפור את הצווארון. אז לכן בואו נראה איך אנחנו מתקדמים עם הצווארון. אוקיי. יש לנו פה שתי חתיכות, 1 ו-2. זה היותר צר, זה החלק שמתחבר לזה. אני קוראת לזה טבעת, לא יודעת איך אחרים קוראים לזה. יש מי שקורא לזה רגל. אוקיי, קודם כל אני תופרת פה מסביב, בצד הזה, בצד הזה ובצד הזה, תמיד סנטימטר תפר, כי זה מה שנתתי לגזרה כדי לתפור, הופכת, מגהצת, ומראה לכם איך אני עושה עם זה. אוקיי, תפרתי את החלק הזה. עכשיו אני לוקחת את זה, את החלק בלי הדבקה, ושמה את זה פה. הופכת את זה, שמה את זה כאן. ככה. ומה שאני הולכת לעשות, אני תופרת פה סנטימטר אחד, סנטימטר אחד וסנטימטר אחד, והופכת. תכף תראו. לא יודעת אם ראינו את זה כשהייתי על המכונה, אבל זה בעצם מה שעשיתי. קודם כל תפרתי מפה עד פה, בתפר ישר. אחר כך מהפינה תפרתי את הצדדים שהם קצת מעוגלים. הלכתי למגהץ, גייצתי את זה, אז יפה, ובעצם זאת תהיה
התוצאה, ונראה איך אנחנו תופרים את זה לחולצה. יש לנו את החולצה ויש לנו את העיבוד, קצה אחד, קצה השני. דמיינו שזה פרוסת לחם, זה פרוסת לחם וזה הנקניק, אוקיי? אני עושה סנדוויץ', זאת אומרת לוקחת את החלק הזה של הצווארון ושמה אותו פה עם הסיכה הראשונה. הולכת לצד השני, זה המרכז הקדמי, כן? ושמה את הסיכה השנייה שבעצם היא בצד השני. עכשיו אני מתחילה לחבר את החלקים. שימו לב, החלק שיש לו את הפליזולין הוא יותר מתוח, זה יש גם טיפה לייקרה, אז מתיח יותר, אז בעצם אני צריכה לאזן ולחלק את העודף. אבל מה שחשוב, שהתפר פה של הכתף של העיבוד והתפר של הכתף עצמו, הם יבואו ביחד. אחר כך אם יש לי טיפה רכות, אני פשוט מחלקת את זה. אף אחד לא ירגיש, בטח לא אני, גם לא רואים את זה. כי הוא מצטמצם ככה בצורה מאוד טבעית. ראשון עשיתי, עכשיו אני הולכת לשני, קודם כל התאמה תפר כתף, תפר כתף. עכשיו יש גם אפשרות לתפור את הצווארון בלי עיבודים. אבל אני אישית אוהבת עיבודים אחד ושתיים, במיוחד מי שרק מתחיל ללמוד, זה הרבה יותר קל לסגור, לתפור צווארון בין עיבוד לחולצה. אז לכן אני מעדיפה ללמד את השיטה הזאת. כמובן, ברגע שהתלמידים עושים ביטחון, יש להם תפירה יפה, אז כמו שאנחנו רואים בחולצות שאנחנו קונים בחנויות או של הגברים שאין בכלל עיבוד, אפשר כמובן לתפור גם בשיטה. לי חשוב שכשאני פותחת חולצה, שאני אראה עבודה נקייה. ועיבוד נותן את זה. פשוט מאוד מאוד עוזר לי לקבל איכות. אוקיי, זה מה שעשיתי. זה העיבוד, זה הצווארון, וזאת החולצה. עכשיו בתפר אחד אני מחברת את כל השכבות ביחד. זאת בינתיים התוצאה. בוא נתקרב את ה... שתוכלו לראות, הנה הוא. ועכשיו נמשיך עם השרוולים, קודם כל החפתים, אחר כך נתפור אותם. הרבה שואלים אותי איך עושים כדי שהעיבוד לא יברח. מאוד קל, זה עיבוד, זה הכתף, עיבוד מתוח, כתף מתוח. אני תופסת את השתי תפרים ביחד של העיבוד של הכתף, עושה פה בקצה תפר מכונת תפירה חיזוק, וכשיהיה תפור
הוא לא יזוז מפה. הוא יישאר ככה. גם פה אני עושה, גם פה. פה מספיק גיוץ טוב. אם אתם רוצים, אפשר גם לתפוס את זה ביחד עם זה, שמרזיק אותו למטה, רק לחלק אחורי. וזהו.